השפעת פיחות על ייצוא ויבוא. נגדיר מה זה קודם כל פיחות של מטבע מקומי. פיחות של מטבע מקומי זה יותר שקלים כדי לקנות דולר. אם למשל דולר אחד עולה 4 שקלים, ואחר כך דולר אחד עולה 4.5 שקלים, אז אנחנו אומרים שחל פיחות במטבע המקומי, כיוון שאנחנו צריכים עכשיו יותר שקלים כדי לקנות דולר. אז אז פיחות למעשה מייקר את המחיר של מטבע במונחים של מטבע מקומי. עכשיו בואו נסתכל, כשיש לנו ייצוא במשק בשיווי משקל רגיל, אז זה עקומת הביקוש וזאת עקומת ההיצע, וזה המחיר העולמי שהוא מעל למחיר שיווי משקל של משק קטן יחסית לעולם. זה מתאר לנו ייצוא. עכשיו, מה זה המחיר הזה P0? המחיר P0 שווה למחיר העולמי כפול שער חליפין. אז שיש פיחות, אנחנו צריכים יותר שקלים כדי לקנות דולר. אז הפיחות למעשה מייקר לנו את שער החליפין, אז הוא מייקר לנו גם את המחיר המקומי. כלומר, מנקודת ראות של היצרנים המקומיים, פיחות הוא מחיר יותר גבוה לסחורה שלהם. אז פיחות תגרום לעלייה של הביקוש העולמי במחיר של הפיחות, בשיעור השינוי של הפיחות. אז עקומת ההיצע של היצרנים, למעשה עקומת הביקוש של הצרכנים בחו"ל תעלה למעלה, אפשר להגיד לפי 1. אז בואו נסתכל איזו השפעה תהיה על הצריכה ועל הייצור. אז אם ראינו במצב המקורי שהכמות QD הייתה הכמות המבוקשת של הצרכנים המקומיים, מה קורה עכשיו לצרכנים המקומיים? הם מקטינים את הצריכה שלהם, כי עכשיו המחיר עלה ולכן הם יקנו פחות. אז הצריכה המקומית קטנה. מצד שני, מה קרה לייצור המקומי? QS הוא היה בנקודה הזאת של P0, עכשיו הייצור המקומי גדל לכאן. אז אם נסמן את הנקודות האלה, פה A וזה נקודה B, ואת הנקודה הזו C ואת הנקודה הזו D, אז אנחנו יכולים לראות שהייצור המקומי עבר מנקודה A לנקודה C, נקודה C גדולה יותר. בצריכה המקומית עברנו מנקודה B לנקודה D, אנחנו נמצאים על עקומת הביקוש, לכן הביקוש המקומי קטן. אז מה נפתח לנו? נפתח לנו פער גדול יותר בין הייצור המקומי לצריכה המקומית. הפער הזה זה הייצוא. למעשה, פיחות גורם לייצוא לגדול, להיות גדול יותר. עכשיו, מה קרה ליצרנים המקומיים? היצרנים המקומיים כתוצאה מכך שהם הגדילו את הייצור המקומי, הם מעסיקים יותר עובדים, וכשהם מעסיקים יותר עובדים, גם האבטלה במשק קטנה. אז פיחות במטבע המקומי מגדיל את הייצור, מגדיל את הייצור המקומי, מגדיל את הצריכה המקומית, ומגדיל את הייצוא בפועל. ולכן משקים ובנקים מרכזיים אוהבים שיש פיחות של המטבע המקומי.